לילה טוב מאוד, לילה טוב מאוד לכם. גם הלילה נהיה פה עם כל מה שטוב, מה שמחבר, מה שמאחד ומה שמחמם אותנו בלילות החורף הקרים והסגריריים. סגריריים אגב מלשון סגרים. הלילה יהיה פה המלחין, היוצר, הקומיקאי והנשמה הגדולה ננסי ברנדס. הוא ממש התחסן לפני רגע, מקווה שהכל יהיה פה בשלום, בוא נגיד. שיר צור שלנו תהיה פה, שיר האלי צור עם כל מה שחדש, הוא מגניב בפינת החדשנות והעיצוב ועוד המון המון הפתעות. בוא נראה קצת מה קורה ומה עבר עלינו היום. הנה, הקורונה משנה לנו את החיים, צובעת את כל המועדים באור חדש, והנה היא גם תשפיע על החג הכי פופולרי בישראל. בחירות! כן, לראשונה, בבחירות, קלפיות של הצבע וסע, כאמור. באמת תודה לוועדת הבחירות המרכזית על הגיוון. זה באמת מתחיל קצת לחזור על עצמו. בהמשך אולי יהיו עוד אטרקציות כמו הצבע וקפוץ בנג'י, הצבע וצלר רפטינג, ככה שלא יהיה לנו ככה ממש משעמם. אבל הפעם אנחנו בתוך המכונית, מעניין אם על הדרך המצביעים שנמצאים ככה בתוך הרכב יעברו בדיקת קורונה וגם יוכלו להזמין אולי המבורגר ושתייה, ואולי גם יוכלו לראות איזה סרט טוב בדרייבין שליד. שאלה איזה סרט? בחירות 4? תשובו של המדגם נשמע קצת כמו סרט אימה, או אולי קומדיה. הנה עוד ידיעה שקשורה לבחירות. מפלגה חדשה לרון חולדאי, כן. רון חולדאי יודיע, היה כתוב בעיתוני הבוקר, שהוא יודיע הערב שהוא מקים מפלגה חדשה. למה הערב? למה לא בבוקר? הוא חיפש חנייה עד הערב, הבנתי. אבל מה הבעיה? הוא היה חונה בדאבל פארקינג. למה, מה יעשה לו ראש העיר? האמת שהוא לא מתכוון לחנות בכחול לבן. בהצלחה לכולם! נראה שלא לכולם השנה הזו הייתה כל כך רעה. תראו מי חזר מדובאי ונתפס, נעצר בנתב"ג, תושב ג'יסר א-זרקא, חזר מדובאי עם אייפון 12 פרו. מצופה זהב, 24 קרט, וגם שעון כזה וזה. עכשיו, מה הקטע עם אייפון מזהב? כאילו, מה, הוא קולט יותר טוב? מה, גם שעון זהב צודק פעמיים ביום יותר טוב? לא יודע. אני מניח שאת הכנס הוא ישלם בוויזה זהב. מקווה שיש לו ולא הביא אותה מדובאי. אוקיי, חוזרים מדובאי, שימו לב, אנחנו עוברים מהם לעולים מדנמרק. אתמול סיפרנו על העולים הרבים שמגיעים לארץ למרות התקופה, והנה עוד עולה חדשה. תראו את זו. הקופה סינטה בת השבע מדנמרק עשתה עלייה לגן החיות התנ"כי כדי לשפר את הרבייה ולהציל את זן האורנגוטן. מזן זה זן בורנאי. זה הזן המסוים הזה שנמצא בסכנת הכחדה. עכשיו תדעו לכם שהאורנגוטן, אתם ודאי יודעים, נחשב לזן הקופים הנבון ביותר, קופי האדם הנבונים ביותר, והם משתמשים בעצים ובאבנים, כן, ככלים, ואפילו מנקים את ישבנם עם עלים אחר מעשה. וזהו, נראה לי שהאמת הקופה הזאת היא מתאימה לאקלים המקומי ולאוכלוסייה. כן, למה אגב היא בגן חיות? מגיעה למלונית, לא? וגם להצביע בבחירות? טוב, אנחנו את זה לא קופים עליה. חזרת לעבוד, שריטה יפה. אוקיי, רבות דובר בתקופה האחרונה על מערכת הבריאות הישראלית, שבאמת מורכבת מהאנשים האיכותיים ביותר בעולם, וגאווה נוספת היא זו שהרפואה הציבורית, כן, שבאמת נגישה לכולם, ואני מתכוון לכולם. שימו לב לזה. אוקיי, לביאה בבית החולים בני ציון, לביאה קשישה בת ה-17, גיא שמיין, נשלחה לבדיקת CT. אחרי שבחודש האחרון היא סבלה מנפיחות בפניה, הבדיקה העלתה שהיא סובלת מדלקת חניכיים חריפה שנובעת מריקבון באחת השיניים התוכנות. כן, גיא, צריך לסחצח רע מאחורה, אמרנו לך, כן, גם מלמעלה, למטה, בתנועה סיבובית, לרגעים המתוקים, כן, אולי נתקע לה איזה חמוס מאחורה, תעביר איזה קיסם אחרי שפירקת אנטילופה. רפואה שלמה, שתמיד תהיה ללוויות. ולא, תמיד תהיה ראש ללוויות כמובן, ולא זנב לשואלים. בואו נראה רגע מה, איפה היא הייתה, איפה היא הייתה? בואו נראה אותה רגע שנייה, אפשר לראות אותה? כן, הנה תמונות המטורפות האלה, אני חושב שזו פעם ראשונה שלוויה נכנסת למכשיר הזה, מכשיר ההדמיה והדימות, יש לומר. זה באמת מרגש. שלום לבועז לנדרמן, וטרינר גן החיות הלימודי בחיפה, מה שלומך? בסדר גמור. דוקטור בועז. היה לנו קצת התרגשות אתמול. כן. עשינו בדיקה לגיא הלוויה, לוויה בת 17,
עם נפיחות בפנים שהתקדמה לאורך חודש, שבו עשינו בדיקות וגילינו שם אבסס בשינה האחורית. דלקת בתחתונה, נכון? מה הוצאתם? לא בתחתונה, בשן תוכנת. בשן תוכנת, אוקיי, אוקיי. תוכנת העליונה או התחתונה? כי הם תוכנים הרבה בלי העין הרע. העליונה. העליונה. אוקיי, ומה הוצאתם משם? ולאחר שעקרנו את השן ונתנו לה טיפול אנטיביוטי, היא לא הגיבה יפה והנפיחות עדיין הייתה משמעותית. אז יצרנו קשר עם בית חולים רוטשילד בחיפה, שניאותו לשתף פעולה ולעשות סיטי ללוויה אצלהם. תגיד, זה לא מפחיד? אנחנו רואים את התמונות ואנחנו מבינים שהכל עבר בשלום, אבל זה לא מפחיד שככה מביאים אותה, מרדימים אותה? היא לא יכולה להתעורר ככה פתאום להביא איזה ביסון קטן? היינו עם היד על הדופק, תרתי משמע, שמרנו עליה, היא הייתה מנותרת לאורך כל ההרדמה. והכל עבר שקט ובסדר. בטח היה מי שחשש, אני מניח, לא? ברור, ברור, ברור. אוקיי, בכל זאת חתול גדול. נכון. אני מבין, כן, הרבה יותר מהסיאמי שאנחנו מכירים. אני מבין שאתה ממש נמצא קרוב אליה, היא יצאה כבר, וברוך השם, היא חזרה לא, לעצמה? לא, אני כרגע אני ליד הכלוב של הטיגריס הלבן שלנו. אוקיי. היא עדיין בהתאוששות, אז אנחנו עדיין לא רוצים להראות אותה. גיא בהתאוששות, תראה לנו את הטיגריס הלבן, ששמו בישראל. פייר. פייר, הלו, פייר. סבא, פייר? הנה הוא מגיע. וואו, וואו, הנה הוא בא, הלו, פייר. סבא, פייר. רואים שיש לו, הוא תוכן בגט בזמנו הפנוי. איזה יופי. אני אומר, תשמע, בסך הכל הסביבת העבודה שלך היא חייתית עד נעימה מאוד, נכון? אתה לא מתלונן. אני נהנה כל בוקר לקום לגן החיות, וזה תענוג גדול, כן. יופי. זה פעם ראשונה, אגב, שלוקחים כזו לביאה למקום כזה, נכון? לפחות בארץ. לא, לא, לא. לא? אמא של הג'ונגל עברה את אותה פרוצדורה בבית חולים רמב״ם לפני 10 שנים בערך. טוב, אל תקטין את הדבר הזה, אנחנו בכל זאת, בשבילנו זה פעם ראשונה, פעם ראשונה בשידור. משמעותי, וואו. תודה, דוקטור בועז היקר, תודה, שמרו על עצמכם, שמרו על החיות. תודה, תודה. ומסור דש לגיא, אנחנו נבוא בהזדמנות, תצחצח לשיניים. תודה. יאו, איזה כיף שיש לנו גם מקום לחיות, למרות המסדרונות העמוסים בבתי החולים. אוקיי, אני נרגש ושמח לארח פה עוד מישהו שעבר פרוצדורה רפואית ממש לא מזמן, לפני כ10 דקות. ננסי ברנדס, התותח, כבר איתנו כאן. אריה, דיברנו על לוויה ויש פה אריה. מה שלומך, ננסי היקר? זה לא רחוק, אני מזל שור. אוקיי. כן, לא רחוק, כמה זה? עניין של איזה כמה חודשים ספורים. כן, אריה זה אוגוסט. שור זה מאי כזה. נולדתי בראשון למאי ברומניה. לא צריך להגיד לכמה זה ראשון למאי ברומניה. אני עד גיל 3 הייתי בטוח שכל המצעדים האלה זה לכבודי. כי ככה חוגגים יום הולדת בעולם הזה. יוצאים עם דגלים אדומים, יום הולדת לננסי. יום הולדת, כן, ברור. ויש לומר ננסי, רבים טועים ואומרים נה בסגול, אבל זה בפתח. זה בפתח. ושלא יהיו בעיות, כי הבן אדם עבר חיסון. כן. יכול, אי אפשר לדעת איזה תופעות לוואי יצאו מזה. יש משהו. איך אתה מרגיש? יש, עשיתי זה הבוקר, וזה סתם, כל השמועות שאין תופעות לוואי, זה סתם. כן, באמת? יש לך כבר? אני מרגיש, לא יודע אם אתה מרגיש. יש לי פתאום מבטא זר, מבטא לא ברור, נכון? שלא היה לי זה לפני זה. תגיד, דבר, דבר רגע. לא היה לי זה לפני זה. כן, תגיד עוד פעם לפני זה. יש לי מבטא זר. משהו, אתה יודע, במילה לפני. זה לא היה לפני זה, לא היה. נכון, נכון, אני אמן, מרגיש משהו. בלמד ובריש, נפגע. נכון. זה למד וריש. רק עם שבוע נח זה, אגב, לא בכל זה. וואו, אבל הכל בסדר, ברוך השם, נכון? כן, בטח. יש אחרי מועד נוסף שצריך להגיע? כן, אני עוד 3 שבועות, אם הכל עובר, אני צריך לעשות איזה עוד בחינה, ואז אחר כך... אתה עובר, אין לך בעיה. תשמע, כאילו אנחנו צוחקים מזה, ואתה באמת בן אדם של הומור וצחוק, ושמחתי מאוד שאתה פה איתנו, כי מי יכול לשדר אופטימיות ברגעים כאלה, אם לא אתה עם הרקע שלך? אבל מאחוריך, יש רצינות, יש מתמטיקה כמעט, גם הבדיחות הן מדויקות וצולפות בול, וגם עשית, תשמע,
יש לך תואר שני, נכון? מלחין, בקומפוזיציה. יש לי תואר שני במוזיקה, בגלל התואר הראשון גנבו לי אותו. כן. לא, אבל אני, בוא אני אסבר לך את האוזן, כי הרבה, כולם חושבים שכל הקריירה שלי זה עיניים של שימי תבורי. זה לא מדויק. אני ניצחתי, זה התחיל בזה, שאני מנצח תזמורת האירוויזיון עם אופרה חזה. נכון. חי חי. אני ניצגתי על התזמורת. והורה גם היית. והורה גם הייתי שם. ואחר כך 10 שנים הייתי מנצח תזמורת כל אוויר. אני סגן אלוף. סגן אלוף, לא, חברים, סגן אלוף בצהל. כן, כן לא, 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 לא צריך לקום. לא, לא, חבר'ה, תשבו, תשבו, זה רק היום בגלל ה... כן. זהו, אז אני הרבה יותר גאה בעבר המוזיקלי שלי, מה שמכל... כי זה יישאר. אני עבדתי עם שימי תבורי. שימי תבורי, עבדת עם זוהר ארגוב. זוהר ארגוב. הפרח בגני, זה אתה שם בתמונה. אני אגיד לך משהו שהרבה אנשים לא יודעים. אני הכלתי את זוהר ארגוב ב-1981, שאז הוא היה זמר צעיר עם שאיפות חזקות, ובמקרה עשיתי לו את כל ה... כל השלגרים, באמת. נכון. פרח בגני, בדת, כבר עברו השנים. כל אלה, אתה היית מעורב, וגם... ולא דיברתי עברית. לא, בקושי דיברתי, אתה רוצה לשמוע בדקה, אני, איך הכרתי את זוהר ארגוב? אני גרתי בבת ים, שזה יכול לקרוא לכל אחד, ו... תלוי כמה זמן, הוא שורד בזה, כן? בדיוק, והמרגן של זוהר ארגוב, אז אשר ובני מצלצל אליי, ואני 2 בארץ. ננסי בדרך אליך, אביו מדינה, וזוהר ארגוב, באים לעשות להם את העיבוד התזמורתי לפרק בגני, לפסטיבל... כי היית בעל שם, אותם לא הכרת בכלל. לא, ממש, שתבין שאני, לא בחיים לא שמעתי אום כולתום, פריד אל-אטרש, שאני בא מרומניה, כן? רקע מוזיקאי אמיתי. זה כן, האמת היא שזה שולט במוזיקה בלקנית ברומניה. אני אהבתי את כל המוזיקה הצוענית וזה, וזה עזר לי להתקבל למוזיקה מזרחית. בגילוש, אחרי כמה שעות דופקים לי בדלת, 2 אנשים, ואני, שאלוהים יסלח לי, אבל יש לי פרמטרים אסתטיים מאירופה. וקיבלתי מכה, כי אתה רואה 2 חבר'ה כאלה, ניבלתי, והמכה לא הייתה פשוטה. אמרתי להם, כל מה שהספקתי להגיד, אמרתי, חברים, אני כבר תרמתי, וסגרתי את הדלת. עכשיו אבי הוא לא ויתר, אז הוא דפק בדלת, הוא אומר, אדוני, הוא התעצבן, בצדק. אנחנו מחפשים את המוזיקאית, ואת הפסנתרנית ננסי ברנדס. אוקיי, אוקיי. אמרתי לה, זה אני. יצא לו משפט הזוי, הוא אמר, באמת זה אתה? חשבתי שאתה אשתו. עכשיו אשתי מאחוריי, כן? אוקיי, הבנתי. אז... אבל מפה לשם, לעיתים מטורפים, ועבדת גם עם יורם גאון, וגם עם מרגול, ואופרחה זה אמרנו. וגם... טוב, בלחיים משה, עשיתי לו את כל נדרי. בועז שרבי, שלומי שבת. הלוואי, הלוואי של בועז, שלומי שבת, מרגריטה. בגלל הרוח, נכון? עכשיו, בועז שרבי מסכן, סיפור לא נקמד, עשיתי לו הלוואי, והוא זכה בנקודה אחת. אבל מזה? מה, וזה, אני לא אשכח שאחרי התחרות נכנסתי אליו לחדר, והוא אומר, איך נעשה, תראה, הוא דפקו אותנו. נקודה אחת, זה מה שמגיע לנו. אמרתי לו, בועז, תהיה מאושר. עוד 8 נקודות, אתה בנהיגה מונעת. אוקיי, אוקיי. שמע, אפשר לדבר איתך על מלא דברים, תכף ניגע בעוד, אבל יש לנו הפתעה בשבילך. אז לילה טוב לכל הבא. היי, לילה טוב, נשמה. ננסי, נשמה שלי. כן. מה, אתה כבר יודע? זה לא צריך יותר מזה. ברצינות? זה בטח. איך כבר? טוב, אתה אבסולוט במוי, בשמיעה מוזיקלית. מקילומטר, רבקה מיכאלי. מה, אני מזהה אותה. רבקה מיכאלי. בטח, מה, אי אפשר לטעוד. לא? יהודה אליאס. כן, יפה, יהודה אליאס. מה זאת אומרת? שלום ליהודה היקר, הנה הוא איתנו, אתה יכול לראות אותו. הלאה. יאו. הלאה, ערב טוב, לילה טוב. לילה טוב בסדר, כיף לראות אותך. איך אתה? השבח לאל, כיף לראות אותך, לשמוע את קולך, שהוא בלתי נשכח. וואלה, תהיה לי בריא. עם ננסי אני מדבר כמעט כל יום. כן, אנחנו חברים טובים, נכון. ואני רוצה, ואנחנו גם עושים דברים ביחד, ולפני הקורונה היה לנו מופע משותף, שרצנו על במות, ופשוט כיף. האיש מצחיק אותי, אני שומע אותו כל הזמן... והוא כל הזמן פשוט מצחיק אותי, הוא מוכשר על. יש לו גם הומור מאוד אינטליגנטי. נכון, נכון. בדיוק דיברנו על זה, שזה משהו מתמטי, כמו במוזיקה, זה גם בהומור. איזשהו קוריוז ככה מההופעות שלכם, וזה משהו שאתה ככה זוכר, זה משהו חיובי, אם יש, באישיות הזו. וואו.
חיובי, אני שאנחנו מקבלים את הכסף תמיד בזמן. זה הדבר הכי, זה החוויה הכי טובה בהופעות שלנו. אוקיי, אוקיי. האמת זאת חוויה, כי... האמת היא, יהודה, באמת, בוא, אני יכול להיות ציניקן. לא, מעבר לחברות, אני אומר, מעבר לחברות, גם הקטע המקצועי פשוט כיף לי. לא, בוא נודה שברגע שאתה מופיע על הבמה, והקהל מקבל באמת שירה ברמה של יהודה, שהוא באמת, הוא מצמרר. אני יכול להיות ציניקן עד מחר, אבל יהודה שר, ואני מסתכל על הקהל, הקהל מרותק. אז ברגע שיש שילוב של שירה ברמה כמו שלו, וגם יש צקוקים שחלק מהקהל מבין, חלק פחות, אז... אתה מזכן לבוא עם איזה ארומה רומנית בסוף, ככה משהו. לא, לא, אני אספר, יהודה יודע. לא, יש תמיד בהופעות, יש שחזור להופעות. לא תמיד, תראה, יש... אני הופעתי הרבה עם שימי, והרבה פעמים אני מספר את החוויות שלי עם שימי, גם בהופעות עם יהודה, ואני מספר לקהל שיש... יש בדיחה, אני תמיד הייתי צריך להסביר לשימי למה הקהל צוחק, אבל יש בדיחה שבאופן סטנית לא רציתי להסביר לו, וזו הבדיחה, ותמיד היה שואל לנסי, למה הקהל צוחק? הייתי אומר, שימי, תעזוב, קהל דבילי, אל תתעסק בדבר. אז זו הבדיחה, הייתי אומר שבנאל, שהוא היה בן שבע, בעיניי בנאל הוא היורש היצר, אז הוא... הוא חזר יום אחד הביתה ושאל את אבא שלו בכיתה א', אבא, למדנו היום בבית ספר מילה חדשה, מה זה וקום? שימי אומר, וקום, וקום, יש לי זה בראש. עכשיו, הוא לא, אתה מבין? טוב, אנחנו אומרים, הכל בהומור כמובן, כולם חברים שלך, בגלל זה אתה... לא, אבל הוא יודע את זה. עכשיו, זה קרה שסיפרתי את הסיפור הזה מול 700 אזרחים ותיקים באילת. פתאום אני רואה שיש לי מולי 700 שימי תבורי, כי אף אחד לא הבין את הבדיקה הזאת. אוקיי, אוקיי, אוקיי. טוב, אנחנו... יש לך ילדים, נאצי? יש לך ילדים, הוא שואל, הוא יודע כמובן, יש ילדים, ברוך השם ארבעה, נכון? יש לי, הוא יודע, יש לי ארבעה ילדים. יונתן, אמא, רונה? כן, וליאור. יש לי ליאור שחזרה בתשובה. נכון, חזר בתשובה. טוב, אז כן, יהודה? והיה נטויה. אוקיי, עכשיו אחרי החיסון אי אפשר לדעת מה נטוי, מה לא. בכל מקרה, יהודה היקר, אנחנו מודים לך, תודה שהיית איתנו. איך, שנראה אותך מופיע, שנשמע את קולך ערב. בכיף. תמשיך לסגשג, בעזרת השם. אני אשמח להתארח. ניפגש, בעזרת השם ניפגש כולנו אצל אישה זלמנוביץ בבלקון. אוקיי. תודה, אוקיי, ננסי, תשמע, באמת אפשר לדבר על המון דברים. אין לנו הרבה זמן, אז אני אשאל אותך. שאלה, תשובה במילה, אוקיי? כל מה שאני שואל, אתה צריך לענות במילה אחת. אני יודע שאתה חד וזה, אין בעיה. במה אתה הכי גאה? במילה. באהבת אדם. אהבת אדם, זה צירוף אבל מקובל. מה הכי מצחיק אותך? הכי מצחיק אותי... סיטואציות. למה אתה הכי מתגעגע בילדות? הכי מתגעגע... מילדות, מה אני אגיד לך, מתגעגע לאבא שלי. אבא? לאבא, עד כי מתגעגע לאבא. מובן. מה צריך בשביל להלחין שיר? כישרון והמון מזל. מה צריך בשביל לכתוב בדיחה? מולד, אתה חוש. חוש. מה לעולם לא תעשה בהופעה? לא יפגע באנשים. מה היית משנה בעצמך? הכל. מה היית עושה דבר ראשון בתור שר תרבות? קודם כל, היום הייתי עושה כל להחזיר את הפעילות. להחזיר. מילה לעם ישראל, מה אתה מאחל להם? בריאות ואושר. בריאות ואושר מהמתחסן, האחד הראשונים. ננסי ברנדס, תודה, אל תלך לשום מקום. אנחנו מיד אחרי הפרסומות נהיה פה באולפן עם שירה אליצור שירצור, וגם אתה תהיה פה איתנו. בריאות, ואנחנו חוזרים מיד. טוב מאוד!
מאוד, ננסי ברנדס פה איתנו, ושירה אליצור שירצור הצטרפה אלינו עם פינת העיצוב, החדשנות, מה שלומך? מעולה, סגר נעים, ננסי, מה, אתה מתחסן? התחסנת אתמול? היום, הבוקר הוא הראשון, מבין אמי הוא בראשונים, חלוצים. אני מרגישה כל כך בטוחה להיות לידך עכשיו. את יודעת איך הוא התרגש, הבחור? בטוח, מה, עם המשקפיים האלה, איך הוא לא התרגש? לא, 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 הוא הרגיש ש... הוא מול פרה קדושה. אז הוא לקח... לדינוזאור מאמי. נתן את מיטב החומר, נתן לך את השוט הכי טוב של החיסון. אני גם רוצה להתחסן, מה אני צריכה להיות בת 60? באמת. לא, למה? ננסי בן 48 והוא התחסן. אני 25. גל, אמרתי... הנה, רואים את התמונה אגב, כן, של החיסון, מה שזה, שוב. כן? איזה יופי. איזה אלוף. אז תקשיבו, אתם יודעים שסגר? לא כן. מרגישים את זה, אבל יש סגר, ואתם זוכרים, פעם היינו עובדים מהמשרד, מבתי הקפה, זהו, נגמר, עובדים מהבית, כן. חולצה מכופתרת ופיג'אמה ונעלי חד קרן, אני לא יודעת בטח אצלך אולי זה דינוזאור, אם אצלי זה חד קרן. וואנזי, וואנזי מבוקרסט יש לנו. זהו, אז רציתי קצת, מה שנקרא, לתת פה אווירה טובה של עבודה מהבית, והבאתי כמה פריטים שיכולים ככה לשפצר את חיינו. אז הפריט הראשון הוא מאתר שופו, שהוא מביא כל מיני גאדג'טים ופריטים עיצוביים מטוקיו, מיפן, ללא קורונה, ללא חשש קורונה. ויש את הדבר הזה שלקוח מעולם התוכן, אתה יודע, של כאילו כל הכלי עבודה שהיינו נכון. עושים איתם פעם. אינסטלטור כזה. כן, אז הוא נורא מגניב, כאילו מצד אחד אתה יכול לשאיר את זה בבית, מצד שני, אתה יודע, יש לך את העת, יש לך פה, הנה, את המסכה וזה, ואתה יכול לקחת את זה איתך. אוקיי, אוקיי, יפה. כן, נכון, נכון, אוקיי. פריט לסגר, כן, בבית, מחדר לחדר, כן. זה פייר, להגיד לך, אני ראיתי הרבה דברים בזמן האחרון. אבל כזה דבר לא ראיתי. לא, אני לא יודע איך מגיעים לכזה דבר. אז אוקיי, אז בוא נתקדם לבאים, אין לנו הרבה זמן. הדבר הבא כן. שלנו, זה מחברת לצאת מהקופסה, גם אתר של גאדג'טים. תראה, אתה זוכר פעם שהיינו כותבים במחברות? מזמן. יש לך עכשיו כמויות של מחברות וזה, עכשיו צריך רק מחברת אחת. זאת okay. המחברת החכמה. אוקיי, okay, הנה, שופו על okay. המחברת החכמה. בשנייה שאנחנו כותבים על זה, המחברת, הנה, יש לנו okay, כל יש מיני לה... אייקונים למטה. אייקונים קטנים, כן. מסמנים אותם. ואוטומטית זה עובר לאפליקציה, זה אומר... האייפון קורא, הסמארטפון קורא את העניין. בדיוק, שכחתי את המחברת במשרד, אני בבית, יש לי את הכל בפלאפון שלי. יש פה גם את זה, באותיות הקטנות פה יש גם כל מיני דברים שאפשר לראות. הנה, אני אסביר, זה הפוך קצת. אפשר למחוק את זה, אתה מכניס את זה למיקרו, זה מוחק לך את כל המחברת. זה מה שמדהים. נכון. המיקרו, זה שם את זה כמה זמן אגב צריך לשים? כלום, כמה שניות, ויש לך גם את הסוף של העת, הוא גם מוחק, אתה לוקח מגבון לך, אתה מוחק. תקשיבו, מחברת. זה היה צריך ברומניה למכור, זה היה טס שם, זה שאתה לא צריך הרבה נייר ואתה נשאר עם אותה מחברת. ברומניה לא היית צריך כלום, הכל עובר שם. הנה, גם כזה מיוחד בשביל לנקות. הדבר הבא הוא לא הדבר הכי חדשני בעולם, והייתי חייבת להביא את זה, כי אתה מכיר את זה שאתה מקבל כאילו כאבים רק מהתנוחה של העכבר, ואנחנו היום עובדים מלא מהבית, רק עם עכברים, אז הבאתי את העכבר גם מלצאת מהקופסה, אגרונומי, כזה נוח. טובים, עם הלק היפה שלך שירו בזה, כן, זה מכל הכיוונים, זה מתלבש בדיוק כמו אלכוג'ל ל... זה באמת מדעי הדבר הזה, זה מיישר לך את הכף יד, וזה נוח. אז אם כבר אנחנו בעבודה, ואנחנו בבית, ויש לנו נעלי חד קרן, ואנחנו עם פיג'אמה, שיהיה נוח ביד. מה בן אדם מבקש בסגר הזה? שיהיה לו קצת נוח. תראי לי. בהחלט. אם אנחנו כבר בתיבת נוח, אז שיהיה לנו נוח שם בסגר. באמת, באמת נוח. יפה. זה הדוגמן הבית שלנו. תודה רבה לננסי. רק עבר חיסון. היה כדאי להביא אותי רק בגלל הדברים. אני מצידי כבר. ננסי, תקשיב. תגידי משהו. כל פינה אתה צריך לבוא. הייתי רוצה לראות אם היה לך מישהו ש... רגע, רגע. בבקשה. מה שמדהים זה שהוא גם לבוש מתאים לקורסה שלנו. כולי, אני נראה עכשיו ממש כמו... ננסי, אתה יכול לבוא איתי להמשך היום? אני צריכה עוד כמה... אני רואה שנרקמת לה פה זוגיות מהממת. אנחנו רק נגיד שננסי, שאתה עובד באוטוטו יוצא המופע שלך, נכון? עם דודו פישר. עם דודו פישר, ויש גם מופע סטנדאפ ועוד מופע אחר שיש לך גם עם שימי. נכון, וגם עם אילנה אביטל. אני יכולה לספר שאת כל האולפן הזה נקרא מצחוק שננסי, הוא רק מדבר, ואנשים בחוץ כאילו... וזה לא קשור למבטא, הוא היום, אגב, זה תופעת לוואי. זה מצחיק בלי מבטא. אני צריך לטפל בזה. תודה רבה לננסי ברנדס היקר, תודה רבה שירצור. את כל הפרטים כמובן אפשר לראות, באינסטוש, בפייסבוק, בכל הדברים. מיד אחרינו עדן הראל המקסימה עם טל אבודי הצלם המוכשר. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לננסי ושירצור כמובן. תודה לכם, תודה לחבר'ה פה. בלעדיהם אני אבק. מחר יהיה פה ג'קי לוי ואושיית האינסטגרם סול שוורץ עם פינה מיוחדת לקורונה. שיהיה לכולנו לילה טוב מאוד מאוד. ניפגש מחר.
בסוף פרשת השבוע ויחי מסופר לנו על מותו של יוסף, האיש שהביא פיוס בין כל האחים. יוסף אותיות פיוס, אגב. איך הוא עשה זאת? באמצעות הפה, פיוס. כן, הפה הטוב של יוסף מפייס, וזה מה שצריך בזמן הזה, לחבר בין כל האחים על ידי מילים, מילים טובות, ומילים אגב מורכבות מאותיות. בפרשה הזו אנחנו גם נפרדים מיעקב, שנקרא ישראל, שאגב, זה גם ראשי תיבות של שש, 60 ריבו אותיות לתורה. לכל אחד מאיתנו, היהודים, יש אות בתורה, יש תפקיד בעם הזה, זה הזמן להוציא אותיות טובות ולחבר אותם למילים טובות שיחברו בינינו, גם אם זה משני מטר, אה? אז תהיו טובים, גם במילים. אחי, אני רוצה להחליף אותך מילה רגע, בוא רגע.